ירושלים של כולם, כתבה ריקי זקן. עיר זהב וחומה, ירושלים של כולם. משכנות שעננים, בשבילים צרים צפופים. היו שם צעדים, עברו שם חיילים. נפלו על אבן ירושלמית. אבני ירושלים הקטנות ידעו הן מלחמות. צעדי חיל בין החומות. אבני ירושלים הקטנות, למודות מלחמה, למודות תפילות. אבני ירושלים הקטנות, למדו לומר שלום בכל השפות. עיר זהב וחומה, ירושלים של כולם.